כשאנחנו מסתכלים על הבנייה הירוקה ורואים מה קורה היום בעולם, החברות והארגונים המובילים בעולם, בין אם זה הבנק אוף אמריקה, או בישראל חברת שיכון ובינוי, היום גם חברת אגדים, שאני באמת יכול רק להצטרף לברכות. לפעמים שרים מפחדים להשתתף באירועים של יזמים פרטיים שלא יגידו, שכן יגידו. אני לא מתבייש. כשיש יזם שמפגין מחויבות לסביבה, ובין היתר הוא גם עושה טוב ללקוחות שלו, פה זה הדיירים שיהנו הרבה מאוד שנים מבריאות טובה יותר, מאיכות חיים ונוחות, וגם מחיסכון כלכלי בעלויות, אני הראשון בתור להתייצב ולברך את חברת אגדים. וזה לא סתם פרויקט, בעיקר כשהפרויקט הוא בפריפריה, בעיקר כשאנחנו יוצאים כבר מגבולות מדינת תל אביב, שהממשלה הנוכחית לא רוצה להמשיך ולראות את התהליך של ההתפתחות והעלייה בביקושים או ברמת החיים רק שם. אנחנו רוצים לראות את זה, אני רוצה לראות את המהפכה הירוקה קורית קודם כל בפריפריה, בנגב, בגליל, בעמק, וכשיש פרויקט כזה בעפולה, שהוא למיטב ידיעתי הפרויקט הראשון בצפון, שעומד להיות על פי תקן הבנייה הירוקה, אז בהחלט אני מאוד שמח ואפילו גאה על כך.